הולכת היום לפתוח את כל החבילות האלה. יש לנו ככה. Next, יש לנו. Next. מה זה פה? שין. זה כנראה אלי אקספרס. שין. עכשיו לגבי שין, שפעם הייתי עושה הזמנה אחת, אז בזמן האחרון אני מפצלת הזמנות. בגלל השיטה החדשה שלהם עכשיו, בטח אתם יודעות למה אני מתכוונת. אתם רואים מחיר מסוים על המוצר, שמים את זה בעגלה, ואז כשאתם מגיעים לעגלה המחיר עולה. פשוט התחלתי לעשות מלא הזמנות קטנות. לפעמים אפילו רק מוצר אחד אני מזמינה, נראה לי זה מוצר אחד. אבל מה אכפת לכם? כאילו יצא לי משלוח חינם בכל ההזמנות, אז פשוט... אז, טוב. בואו נראה מה יש לנו פה משין. זאת כף ששווה בדיוק חצי כף. אני רוצה את זה למכונת כביסה, כי במכונת כביסה צריך לשים בדיוק חצי כף, ואז כאילו זה כף כזו חמודה למכונה. אחת לכמה זמן צריך להחליף את זה, כי זה עץ, זה יכול לספוג נוזלים וזה... מה זה? מה זה? זה משהו. זה כדי לעשות מכפלת למכנסיים, חצאיות שמאלות שהן ארוכות לכם, ובא לכם לגזור בבית, גוזרים, מדביקים פס מהדבר הזה, מקפלים, מגעצים, ואז אתם עושים מכפלת בבית. האמת שנעליים משין מלא זמן לא הזמנתי, כי אני פשוט עברתי לנעליים אורתופדיות, אבל זה המופט, החברה הזו מופט, יש להם דברים איכותיים, זה טיפה יותר על הצד היותר יקר, לא תמיד, תלוי בעדילים. יש להם באמת מוצרים יותר איכותיים, והם טענו שזה נעלי נוחות. לא יודעת עד כמה, אבל הם נראות טוב. האמת שהן נראות טוב. הן נראות באמת איכותיות. יש להם גם פה את הסוליה הזאת, שפה יש את ה... הנה הגל הזה, איך אני אוהבת את זה ברגל. אני אראה איך זה כאילו, אבדוק איך זה בהליכות. אז הדבר הבא, זו השמלה הזו. שקופה, כאילו חוץ מהסטרפלס, זה במטה. רציתי שמלה אחת צנועה, יש כף יד, בכף יד זה כזה כפפה, כאילו יש פה מקום לאגודל. הייתה ממש יפה על הדוגמנית, אז בואו, אני לא דוגמנית, אבל בואו נקווה שזה יהיה בסדר. וזהו, נראה לי, את השאר אני אעשה בחלק אחר, סורי, אני יודעת שזה מבאס. טעות, לא לחצתי על 10 דקות, אז אין לי ברירה. ביי.